תושבי הצפון הפגינו הבוקר מול משכן הכנסת במחאה על היעדר מימון לאזור הצפון בתקציב השנים 2017-2018. בעוד המפגינים קוראים מחוץ לכנסת לחיזוק הצפון, בתוך הכנסת התייחסו לנושא בוועדת השקיפות בראשות חברת הכנסת סתיו שפיר, ובוועדה לצדק חלוקתי ושוויון חברתי בראשות חבר הכנסת מיקי זוהר, שהתכנסה היום לראשונה. ראשי הרשויות המקומיות בצפון נפגשו היום עם כמה שרים, בהם השר ליברמן והשר כחלון, שהתחייבו להקים ועדת מנכ"לים שתביא ליישום התוכנית לחיזוק הצפון כבר בתקציב הקרוב. על מחאת תושבי הצפון בכתבה של אור ישראלי. מדינה משתמשת בגלית וזורקת אותו. המחאה של תושבי הצפון התפוצצה היום בדיון בוועדת הכספים מול שר האוצר. במוקד הדיון תקצוב הגליל. רק לפני כשנה וחצי הכריזה הממשלה על תוכנית אסטרטגית לקידום הגליל בהשקעה של 18 מיליארד שקלים. וזו לא באה לידי ביטוי בתקציב המדינה הדו-שנתי. אנחנו מבקשים לחזק את הגליל. רבותיי, חבריי, אני רוצה שתבינו, ערי הפריפריה בגליל, 48% מקבלים שכר מינימום. היום הגיעו כ-1,000 תושבים מרחבי הצפון להביא את מחאתם מול כנסת ישראל, אשר רשויות באזור מאיימים לפתוח במאבק נחוש. לא ייתכן שאפשר לעשות משבר עבור 40 משפחות בעמונה, וכאן מדובר במיליון וחצי תושבים, נאמנים, פטריוטים, שומרים על הגבול הצפוני של המדינה הזאת במשך עשרות שנים מאז קום המדינה, והם נזרחים ככה או אחרת. עיקר המחלוקת היא בין כחלון לבין דרעי, המשמש גם כשר לפיתוח הפריפריה, הנגב והגליל. היום התקיימו מספר דיונים בוועדות הכנסת השונות בנושא הצפון. חבר הכנסת סמוטריץ' אף דרש דיון מהיר על ביטול התקציב מהצפון, שיתקיים ביום רביעי הקרוב. אם אנחנו נעביר מסר חד משמעי לראש הממשלה ולשר האוצר, שאין תקציב מדינה לשנים 17-18 בלי שהתוכנית הלאומית לצפון נמצאת בפנים, התוכנית הלאומית לצפון תהיה בפנים נקודה. אנחנו לפחות בוועדה הזאת, חברי הקואליציה, נקבל החלטה שאם בתקציב הזה לא יהיה כסף לצפון כמו שצריך, אנחנו לא נצביע על התקציב הזה. חוץ מכבישים לקברות צדיקים, מה הוא עשה? שר דרעי מתנתק מהגליל, ממתי הוא היה מחובר לגליל הבחור הזה? גם יושב ראש הוועדה לצדק חלוקתי, חבר הכנסת מיקי זוהר, הצהיר שהוא תומך בהשארת תקצוב הצפון. אין שאלה שהקיפוח של אזורי הפריפריה לעומת המרכז הוא דבר שבלתי ניתן לפשרות. ואיך זה נגמר? כרגיל בוועדה. במפגש משולש של דרעי, כחלון ושר הביטחון ליברמן, הוחלט על הקמת ועדת מנכ"לים בין משרדית, בה יבחנו צעדים כלכליים משמעותיים לפיתוח הצפון, בהם העתקת המכון הוולקני וכן בסיסי צהל הצפון, וכלים נוספים לעידוד כלכלה ותעסוקה לאזור.